אוקיי, שחקן, בדרן, מפעיל בובות אצבע, אוקיי? בעצם פיפוש זה פרנצ'ייז שהתחיל ב-late 90s, איפשהו תחילת ה-2000 עם תככי הרייטינג. משה פרסטר שיחק שם איזושהי בלש יגיד אבן יהודה ויחסו עליי מחדרה, מנופי חדרה, וזה המשיך בפיפוש, פיפוש 2, פיפוש חלום שהתגשם, פיפוש בתלת ממד, אחרי זה היה עוד איזה פיפוש, היה שם איזשהו פרנצ'ייז, ואז הם עזבו את המשחקים האלה כי זה לא היה רווחי, אבל זה סדרת קאלט שאני כשהייתי ילד גדלתי עליה, מאוד מאוד נהניתי מהמשחקים האלה, זה. וממש לפני, ב-1 באפריל 2021, לפני שנתיים כמעט, הוצאנו את פיפוש החדש, מה שאנחנו פשוט קראנו לו פיפוש, כמו שעושים, איך זה נקרא, רמבו, לא יודע, רמבו איזה, אז פתאום קוראים לו בשם הרגיל וזהו. עצרתי לך סבלנות. מה סבלנות? תקופה! הכסף עדיין יצטרך לחכות לתחיית המתים! עכשיו תקשיב לי, אחמר! אם אתה חושב להתנסה עליי, הוא טורקני, מקום מקולל, עלול המקום! יש לי ברון בארץ וסגר תגידה לכזב! ואני רק התפקיד שלי לזה! כלבר? אתה בקלוב שוט, פיפוש. בפעם הבאה שאני אתפוס אותך מצלם לי בשטח, אני אקרא לך את הראש! את חיית פה! ואתה חיית גרוע. תאמין לי, פלאפמייקר, איזה אנשים אתה מעסיק פה? רדי, אני חושבת שאני... תקשיב, איזה משחק הביאו פה? כן, מי היה מאמין? זה היה קצת חלש, מבחינת ווליום, אבל אני מקווה שהמסר הוא עבר. פיפוש, משחק נאנסנס, בסדר ישראלי, בעברית לישראלים. הצלחנו להביא פה קאסט מאוד מאוד... משחק הזה עם תום יער, בייסיקלי כל ארץ נהדרת, הופיעו פה ולא כל כך ידעו על מה הם עובדים, אז זה היה נחמד. כן, נחזור שנייה קצת אחורה ונדבר בקצרה עליי. אז אני אלעד, נולדתי בקריות. שמי שפה מבאר שבע זה מצפון לחיפה. מיד אחרי הצבא הייתי קצין איזה תקופה וזה, זה היה נחמד, אבל מיציתי. פתחתי עסק שנקרא גרפיקה חברתית, שבו עבדתי בעיקר עם עמותות וארגונים חברתיים, עד שגיליתי שזה לא כל כך רווחי. ואז נורא רציתי לעשות קולנוע, ונורא רציתי להירשם לבית ברל, לא יודע, דחיתי את זה, עד שאשתי אמרה לי, אז היא הייתה חברה שלי, אמרה לי, פה בטילטן בחיפה, מלמדים משחקים. למה שלא תלך ללמוד? עד אותו רגע לא חשבתי לשנייה לפתח משחקים, לא היה לי מושג. הלכתי לטילטן, ישבתי שם איזה שנה, יש להם מסלול של 3 שנים. בתוך כדי השנה הזאת הייתי נורא כזה עם קוצים, כאילו, לא היה לי כל כך כוח לשבת וממש להקשיב לעשות את כל הדברים. נורא רציתי כבר לעבוד על פרויקטים, אבל כן ניסיתי לעבוד על דברים די, לא יודע, כמה שיותר גדולים באותו זמן, וגם השתתפתי בהרבה גיים ג'מים אגב באותו זמן, אז ממש ממליץ לבוא לגיים ג'מים, כי זה הרגע שבו אתה רואה פרויקט מאלף עד תף, אתה מסיים פרויקט, אתה חותם, אסור לך לעבוד על הפרויקט של הגיים ג'ם שנייה אחרי, זה היה נורא נחמד, ותוך כדי כאילו הייתה צצה הזדמנות לפיפוש, תכף נדבר איך צצה ההזדמנות, אבל בום, התנתקתי בטילטן, הלכתי לעבוד על פיפוש, זה לקח לי איזה 2.5 מהחיים שלי. אחרי זה הלכתי ופיתחתי עוד כמה משחקים תחת החממה של טילטן,
לא יודע אם שמעתם, אבל לטילטן יש חממה, הייתה, כבר אני לא יודע אם היא עדיין רצה, אבל חממה לפיתוח משחקים, איזה חצי שנה היה לי שם צוות שפיתחנו איזשהו משחק, אחרי זה הלכתי לאיזשהו סטודיו נוסף שגר שם לעבוד על פנטום ביס. אגב, מי שראה את הכותרת של ההרצאה שלי, קראו לה איך לסיים פרויקטים. סבבה? 2 פרויקטים שלא סיימתי, אוקיי? וזה גם כן חלק משמעותי בלסיים פרויקטים, לדעת מתי לא לסיים פרויקטים, מתי לחתוך אותם, ובמקרה הזה על פנטום ביס למשל, לא יודע מי פה שמע על פנטום ביס, אבל עבדו עליו איזה 2 ומשהו, ועד שאני הגעתי, אפשר להגיד שאני הרסתי, אפשר להגיד שאני פשוט אמרתי שכאילו הגענו למסקנה שזה לא משחק שצריך להסתיים או יכול. מי היה בדרינקאפ? יופי, אז אני כבר איזה 2 מארגן את הדרינקאפ גם בחיפה, גם בתל אביב, גם בירושלים. מפגשים כאלה מרובי משתתפים למפתחי משחקים, מקומות לבוא ולשתות ולעשות צחוקים בכיף. יש לי פודקאסט, מדברים משחקים. מי שומע את הפודקאסט? עכשיו אתם שמעו שתחזרו, מדברים משחקים. אנחנו מביאים מקצוענים מהתעשייה ומדברים איתם על דברים ממש מעניינים. אני כן אעיד על עצמי שזה יופי של פודקאסט למפתחי משחקים. זה אגב, הרבה מהדברים האלה זה דברים שהיו חסרים לי בתעשייה, אז פשוט באתי ומילאתי את החורים האלה. אני עובד עכשיו בסטארט-אפ שנקרא The X Place, מי שרוצה אחר כך אני אספר לו קצת יותר על זה, אבל בעיקרון זה סטארט-אפ שעוזר למפתחים בתעשיית המשחקים, לכל מי שמתעסק בתעשיית המשחקים, לייצג את עצמו בתעשייה, למצוא עבודה, לקחת קרדיט על עבודה שהוא עשה בתעשייה וכדומה. ואני פותח תכף קפה משחקי לוח בחיפה, אז אם יש פה אנשים שאוהבים משחקי קופסה, בואו לחיפה לזה, אנחנו בסוף מרץ טפו פותחים את הדריקס, זה מה שאני מתעסק בו הכי הרבה עכשיו. אז זהו, אז עכשיו נחזור מלא זמן אחורה, סבבה? לגיימיז. מכירים את גיימיז? כן, יופי, גיימיז, הם השתלטו עלינו. אז הם באו ויש להם קבוצה, ואתה נמצא בקבוצה הזאת ופתאום אתה רואה הודעה מבן אדם שאתה לא מכיר את השם שלו, רנארד גלוזמן. אבל אתה רואה תמונה שאתה כן מזהה, פיפוש וצוציק, ואתה אומר מה הוא רוצה הבחור הזה, והוא אומר, אני פיתחתי את פיפוש. הוא אומר, אני מתחיל 4 פרויקטים, אחד מהם אולי יהיה פיפוש, רנארד היה קצת במקום מבולבל, הוא חזר מ10 שנים באיטליה, הוא רצה נורא לחזור למשחקים, והוא באמת חזר למשחקים, אבל פיפוש הוא אמר, אולי זה יקרה, אולי לא. אני הרמתי אליו טלפון, אמרתי לו, תקשיב, אני אנהל לך את הפרויקט. הייתי בטילטן, הייתי סטודנט, נורא, כמו שאמרתי לכם, הייתי על קוצים, אמרתי לו, תקשיב, אנחנו עושים את זה. שנה וחצי אנחנו מסיימים את המשחק הזה, את פיפוש. לא ידעתי על מה אני מדבר, obviously, אבל הייתי מספיק נחוש והוא האמין לי. וממש, באמת, בעניין של תוך חודש גייסנו צוות של 8 אנשים, שזה אני, רנארד ורועי, שהם 2 אחים שיצרו את המשחקים המקוריים וכתבו אותם, גל וגל, שהם נכס ענק, ויש לי פרק איתם בפודקאסט, והם 2 מתכנתים מדהימים, ממליץ פשוט ללכת לשמוע את הפרק איתם בפודקאסט. אמיר דואק, שהוא מעצב מאוד מאוד מוכשר, וניר שחרור, שאם אתם מכירים אותו, לא יודע, קרטוניש, גם כן קומיקסאי מוכשר, עשה את כל האנימציות במשחק, בנוסף אח שלי המוכשר עשה את כל המוזיקה במשחק, רועי גבע שמקליט לנו גם את הפודקאסט, וסופי שעשתה חלק מהרקעים. זה צוות פיפוש, מדברים משחקים. קל, כאילו אנחנו מדברים על משחקים. מדברים משחקים. לא היינו יצירתיים בקטע הזה, אבל בכוונה קצת, כי זה קליט. את הצוות הזה הגענו מאוד מהר, גם מאותו פוסט, כל החבר'ה האלה באו ושאלו, ראיינו ממש מעט אנשים, וממש מהר התחלנו לעבוד, והתיישבנו מי שדיברתי איתו קודם פה, סיפרתי לו שרנארד רוב החיים שלו חי על ספינה. Yes. לא הבנתי את הקונטקסט. כן. פשוט אמרת, בא לי לעשות לכיף משחק. לא לכיף, ראיתי שיש פה הזדמנות עסקית, מקצועית, לשחזר, לעבוד על משחק שאני גדלתי עליו, ואמרתי, זה משהו שאני רוצה לעשות. ושיקרתי קצת, לא שיקרתי, אבל כאילו, דיברתי בביטחון my way into doing it, סוג של, כאילו ידעתי מה הכישרונות שלי, אמרתי, תשמע, אני לא מתכנת, אני לא ארטיסט, אני מנהל פרויקטים, אני יודע לנהל, ניהלתי כל מיני פרויקטים בחיים, הייתי גם בכל מיני קבוצות מנהיגות, בלה בלה בלה, לא חשוב, היה לי שם איזשהו סט של כישורים שאמרתי, אני רוצה לנתב אותם עכשיו למקום הזה. זה היה הקונטקסט. הדבר הזה היה לייצר את הנוסטלגיה מחדש. אתה יכול להגיד לייצר את הנוסטלגיה מחדש, אני ראיתי בזה לנסות להביא את הדבר הזה שהתחיל מנוסטלגיה, ודווקא למנף אותו לאיזשהו מקום, לא יודע, יותר עסקי, אתה יודע, כן היה לנו הרבה, כל הזמן בראש שהמשחק הזה הוא בסוף צריך להחזיר את ההשקעה שאנחנו נותנים בו, תכף אתה תראה שהוא גם, הוא החזיר את ההשקעה, אבל הוא לא עשה המון רווח, אבל הוא החזיר את ההשקעה, סבבה? אבל לגמרי הרבה מהמחשבה היא מחשבה עסקית, משחק זה עסק, אני אשמח לדבר על זה בשפע, סבבה? אבל משחק זה עסק, בסדר? ולא בשביל כיף.
זה כיף לעשות משחקים, אבל זה לא הסיבה, אוקיי? אז זהו, אז אני כן ארוץ קצת אני יודע שאני אמרתי לכם, אני באמת יכול לדבר 2.5 שעות, אבל אני כן אנסה לעבור על כל הדברים על כל התהליך של פיפוש, ואחר כך מבטיח להשאיר מלא מקום לשאלות, בסדר? אני פה, אין רכבות חזרה לחיפה, שתדעו, אז אני פה. אז זהו, אז ישבנו שוב, רנארד חי על ספינה בכלל, אבל כשהוא בא לארץ הוא שכר איזה דירה בפלורנטין, זה כל הדירה, בסדר? נשבע. פה המיטה, וזה הדירה, זה ישבנו פה בערך כל יום, ולא כל יום, פעם בשבוע בערך, ועבדנו, ובעיקר עבדנו בזום, וניסינו כאילו לחשוב מה לעשות במשחק הזה. היה לו איזשהו סינופסיס, איזשהו רעיון, אוקיי? היה להם לאחים איזשהו רעיון שהם באו איתו, עכשיו פיפוש הוא התקבל לשחק בסרט הוליוודי, פיפוש הוא מי שלא מכיר בכלל ולא הבין מהטריילר, פיפוש הוא שחקן כושל שממש מנסה להצליח בהוליווד ולא מצליח או לא הולך לו, והפעם בסיפור הזה הוא התקבל לשחק בסרט הוליוודי בתפקיד של גופה, הוא בא לשחק סטטיסט, שוכב ולשחק גופה, והוא לא מרוצה מזה מן הסתם, והוא מנסה כאילו לחבל בכל מה שאפשר, כדי לעלות בסולם הדרגות ולשחק תפקיד יותר משמעותי, בקפטן סטארקוורץ, בסדר? זה אנחנו ככה נראה משחק אינדי, בסדר? יושבים על כיסאות מאולתרים, על שולחנות מאולתרים עם לפטופים ועובדים על יוניטי בנפרד, אוקיי? אבל הבנו דברים מסוימים מאוד מאוד מהר. אחד, הבנו אנחנו לא צוות אורגני, אף אחד מאיתנו לא מכיר אחד את השני, אף אחד מאיתנו לא עבד אחד עם השני, אוקיי? עד עכשיו, יכול להיות שיש פה חבר'ה בחלל שמכירים את זה, שאתה מתחיל לעבוד עם אנשים שלא עבדת איתם עד עכשיו. צריך לדעת ללמוד לעבוד אחד עם השני, אוקיי? אין לנו תשתיות עדיין, אוקיי? יש יוניטי, בסדר? אבל זה לא תשתית לפתח עכשיו משחק. כדי לפתח משחק שלם, אתה צריך לבנות תשתית, תכף אתם תראו איך עשינו את זה, אוקיי? אין לנו תקציב, אין לנו שקל, אף אחד לא שם שקל, לא רנארד, לא אנחנו, אין לנו, כל אחד עובד משהו אחר, אני עדיין גרפיקאי, הגלים עדיין עובדים ממשרד הביטחון, לא יודע, כל אחד עושה איזה משהו שלו ועושה את הכסף, ולנו אין תקציב. כולנו מבינים שזה passion project, אז מה ששאלת, כאילו בשביל הכיף, passion project, אנחנו עושים את זה כאילו בשביל הפשן, כי אנחנו מאוד מאוד אוהבים את הרעיון ורוצים להחזיר את פיפוש, וזה כן דרייב שהוא חשוב, בסדר? הפשן הזה. זה דרייב שהוא חשוב בשביל שפרויקט כזה יקרה. הפשן הזה מגיע מהעובדה שיש ערך תרבותי ישראלי, אנחנו מחוברים לפיפוש, כל זה. חלק מאיתנו אין בכלל ניסיון בפיתוח משחקים. אני לא פיתחתי משחק עד אותו רגע, בסדר? למדתי קצת. ניר שחרור, הארטיסט אף פעם לא פיתח משחק. הגלים פיתחו קצת משחקים, בסדר? היה להם דווקא ניסיון בזה, ובתור המתכנתים זה דחף אותנו. יש פה עוד כמה דברים, אנחנו רוצים לשמור על החזון הקריאטיבי ולא להתמסחר, אנחנו רוצים לעשות משחק חדש לגמרי וכו', ומשם אנחנו רצים. אז אני בעצם באותו רגע חובש בעיקר את הכובע של המנהל פרויקט, ואני באמת, זה מה שאני לוקח על עצמי, אני פותח טרלו, אני פותח איזה 10 קבוצות וואטסאפ, סבבה, אחת לארטיסטים, אחת למתכנתים, פיפוש יוניטי, אחת לכל הצוות, אחת לא ייתכן שאין קבוצה כזאת, זה רק פיפוש עם אוזניים, זה לסאונד, פיפוש מרץ', כי הבטחנו שנוציא מרץ', בסדר? עבדנו בזום, זה היה לפני הקורונה, כאילו כולם, פשוט ידענו שאנחנו צריכים לעבוד מרחוק, אין לנו את הפריבילגיה לסחור משרד או שום דבר כזה. למדנו איך לעבוד עם גיט, אני לא ידעתי מה זה גיט, לא היה לי שמץ, אבל לימדו אותי, בסדר, לומדים. היה לנו דיסקורד, פרסנו משימות מפה ועד הודעה חדשה, והתחלנו לעבוד, וכל אחד קיבל את המשימות שלו. אז הנה חלק מהמשימות שהתחלנו לעשות בהתחלה, בערך בחצי שנה הראשונה, אוקיי? אחד זה עיצוב דמויות, אז רועי היה מעצב דמויות על מפית, באמת על מפית, כמו ג'יי.קיי רולינג הבחור, וניר מעביר את זה למה שבהתחלה התחלנו עם טונבום, אחר כך המשכנו לאדובי אנימייט, משהו כזה מאוד זה, אבל התחלנו לייצר דמויות. התחלנו ללהק, כבר בשלב הזה התחלנו ללהק, נורא רצינו, הבנו שמישהו דיברתי איתו על זה קודם, על זה שאתה רוצה כמה שיותר מהר להבין איך המשחק שלך נראה ומרגיש ועובד ולתת לאנשים לגעת בו, מהר, מהר, מהר. אז אחד מהדברים בפיפוש, פיפוש הבסיס שלו זה שהוא מצחיק והוא קומי והוא מדובב לחלוטין, אז אמרנו בוא נביא אנשים, אז כבר בהתחלה הקלטנו את עמית טולמן, מי שמכיר, את תום יער, איכשהו חברה של רנארד, לא יודע איך הוא הביא, אבל ביום הראשון הקלטנו איתה כל מיני דברים, את אילן גנני שעושה את פיפוש, כאילו הבאנו פה כל מיני חבר'ה שממש מההתחלה באו ונתנו את הקולות שלהם, מורד חסן שלא מופיע פה בתמונות. לא, שילמנו להם ורנארד הוציא מהכיס שלו, ואחר כך נגלה גם איך החזרנו את זה. היו חבר'ה שלא היו, איך קוראים לו, אילן פלד, הבחור שזה, לימונה מזה, לא יודע איך קוראים לזה, מאחד העם אחד שמתחפש לזה,
נו, טרילילי, טרללה, הוא. אז קיצור, הוא עשה בהתנדבות, אמר, אני לא רוצה לשמוע. אבל כל השאר, אתה משלם להם על שעת הקלטה, אין מה לעשות. אבל נגיד, אתה מקליט 3 שעות את כל המשחק בערך, כאילו. התחלנו לבנות את העולם של המשחק, אז תעשה צילומים, כאילו, מי שישחק במשחק בהמשך יראה את זה ויגיד, איזה גרסה בייסיק, אבל כן, אמרנו, יהיה איזשהו סט צילומים, איזשהו אתר קרוונים, ניסינו לתמצת את זה ממש ולהגיד, אתם רואים מה שזה אומר, זה משחק שהוא דו-ממדי, והדמות הולכת, אז אם אתה באסם ואתה הולך ימינה, אתה עכשיו ברקע של המפיק, אוקיי, וכאילו הרקעים מתחלפים, אם אתה הולך שמאלה, אתה ברקע של החווה, ואם אתה הולך שמאלה מהחווה, אז המסך מתהפך, ואתה עכשיו פתאום פה בשדות, ואז אתה ממשיך בשדות, אתה אחרי זה במעל צוות, תכף אתם אולי, לא זוכרים, הראיתי הכל פה, אבל כמעט כל הרקעים האלה באמת קיימים במשחק, ויש פה אולי איזה מעבר באמצע שיש בו גם באר, אבל פה אין את הבאר. אז התחלנו לחשוב על זה, הנה הבאר שדיברתי עליה, אז התחלנו כזה לחשוב איך נראים רקעים, אז שוב רואים מצייר עם עיפרון על מפית, ואמיר הופך את זה כאילו לאסט במשחק. מבחינתי זה קסם, כאילו, אני שמח שזה קורה הדברים האלה. אני רק מנסה שהאנשים האלה יעמדו בזמנים, כי למשל זה יכול לקחת, לא יודע מה, 2-3, וזה יכול לקחת שבוע-שבועיים, ורועי חשוב לו שיתקנו חלק מהדברים וזה, ושוב ניסינו נורא, מן הסתם זה ממשיכים לתקן את הרקעים האלה הרבה זמן קדימה, אבל מנסים להגיע לאיזשהו רקע מינימלי מאוד מהר. אני חושב שזה אחד הרקעים הממש ראשונים שהיו לנו, למרות שזה היה קצת מיותר, כי לא קורה בו שום דבר מעניין. הנה עוד איזשהו רקע שכזה, הבית של המפיק, מעלית, בר, ואז כאילו רקע פתאום מאוד ארוך כזה נוצר. המפיק יושב שם תמיד באמבטיה, כן, בטח, אפילו 2. הסטינג זה כן. בישראל או ש... לא מוגדר. זה כאילו, זה בחוות מלח של בחור שקוראים לו שרצניק, זה הפקה הוליוודית, אבל כנראה שהיא קורית באיזה חוות מלח ליד ים המלח כזה. כן, זה כזה, שוב, מה זה חוות מלח, מה זה, אני לא לגמרי סגור, אבל זה מה שזה. זה החקלאי, איך קוראים לו, יניב ביטון, עושה שם איזשהו חקלאי, ורחלי רוטנר היא כזה אשתו הקטנה והאומללה, שקצת ספוילר, אבל היא עולה מעליו לאורך המשחק, יש לה איזה ארץ' כיפי כזה לאורך המשחק שהיא מקבלת זה. אז בנינו את העולם, בנינו את הדמויות, זה צד אחד, אוקיי? זה צד של ארט, שיש פה אגב 2 צדדים, יש פה את הצד של הדמויות, יש פה את הצד של הרקעים, שזה 2 אנשים אחרים, ואז יש לנו את הצד של הלוגיקה של המשחק. אז בהתחלה אמרנו, בואו נעשה איזושהי מערכת כזאתי, שבסוף, לא יודע אם לא שיחקתם פיפוש, אז הרבה מהמשחק של פיפוש, חוץ מלהסתובב בעולם וזה, זה שיחות. אתה מנהל שיחות, ואז יש לך 3 אופציות. אוקיי, כאילו 3 אופציות, או 4 אופציות, או 10 או 5 אופציות, ואתה בוחר אחת ורואה איזושהי סצנה נורא מצחיקה כזאת וזה. אז בהתחלה הרצנו את זה, כמו שאתם רואים ביוניטי, באיזושהי צורה, זה היה קצת מיושן. הנה, זה איך שזה נראה בסוף. אוקיי, זה התחיל נורא ככה, זה התחיל, תכף אני אראה שבעצם עשינו איזשהו דמו ראשוני. אז בדמו זה עוד עבד ככה, מי שקצת מכיר יוניטי יודע לראות שזה איזשהו קומפוננטה קטנה כזאת וזה, ואז הפכנו את זה לממש כלי של עצמנו, זה היה לפני שיצא ויז'ואל סקריפטינג של יוניטי, בנינו איזושהי מערכת של עצמנו, שבה אני יכלתי לבנות הלוגיקה של המשחק בצורה נורא נוחה. סתם בשביל הכיף, כאילו, הנה מריצים קאטסינס, מריצים אופשנס, כל אופשן מריץ סצנה אחרת, ואז זה נגמר, עוברים איזשהו טרנזישן, שולחים פוסט בטוויטר, זה גם משהו, אני אגיע לזה בסוף, או בוואטסאפ. זהו, לוגיקה לאינטראקציה, אוקיי, גם זה משהו שהיינו צריכים לעשות, אז סתם, אתם יכולים לראות את הקוליידרים האלה של יוניטי, כמעט כל דבר במשחק אנחנו רוצים שיגעו בו, אתם גם יכולים לראות שהתחלנו עם קומפוננטות, והמשכנו למשהו הרבה יותר פשוט, אז במשחק בעצם הוא מחולק ל3 ימים, אוקיי, אם אתה לוחץ על האובייקט הזה ביום הראשון, אז זה קורה, אם אתה לוחץ עליו ביום השני, אז זה קורה, זה לאיזשהו משהו מאוד בסיסי, ואז יש לנו את שאולי, שנראה ככה, שזה היה נורא כיף, אבל הוא פשוט, כל פעם שאתה בא אליו, יש לו איזה משהו חדש, גיא. כל מה שקורה כאן, זה כאילו אסט שקניתם, או שזה פותח? לא, הכל אין-האוס, הכל גל וגל פיתחו, כן? רק כדי לתת טיפה קונטקסט על זה, גל וגל הם 2 חבר'ה באמת מקצוענים, שגל פסטרנק, הצעיר מביניהם, הם 2 חבר'ה, תשמעו את הפרק בפודקאסט, אבל הוא הכניס יוניטי לצבא, הוא הכניס את יוניטי לצה"ל, הוא כאילו, הם פתחו חטיבה, כאילו לא חטיבה, מחלקה בצה"ל, שפתחת דברים ביוניטי, קיצור, סימולטורים וכאלה, אז הוא כזה גאון יוניטי, הוא מגיל 14, אנשים מכירים אותו בסצנה, אז הוא ממש ידע איך לפתור לנו בעיות
ומהר, אבל הוא גם ידע לתת לנו גבולות, זה אי אפשר לעשות, זה ייקח לנו יותר מדי זמן, זה לא נחוץ, כאילו כאלה. אז, אבל כן, את כל המערכות האלה בנינו במיוחד, ושוב, הרבה אגב זה אפיון שלי, כאילו אני אמרתי, אני לא יודע לתכנת, אני צריך שתפשט לי את זה, אני יודע לוגיקה, אני יודע לבנות לוגיקה, ואני צריך לא יודע, תבנה לי איזה משהו שיפשט לי את זה, קיצור. אז זה מה שיצא בסוף, ושוב, ורואים כמה אני לא יודע לוגיקה, כי אני בטוח שבן אדם שיודע תכנות, היה לוקח את העץ הזה ומקצר אותו בחצי, בסדר? במקרה הטוב. אז אחר כך, שוב, עוד דבר שעשינו בתשתיות, אני תכף אני אעזוב את הטכני עוד מעט, אבל למשל, העורך סצנות, אז בעצם הדבר הכי גדול במשחק זה לעשות אנימציות לסצנות, זה ממש סרט אנימציה של basically 10 שעות של אנימציה, אז בהתחלה זה עבד בתוך יוניטי באיזשהו, זה היה סיוט, אני לא רוצה אפילו להיזכר במערכת הזאת, זה היה ממש טיפשי, זה כזה, תריץ את זה עם הרצועת סאונד הזאת, תשים את הכתוביות האלה, תעשה שהדמות תעשה ככה, זה היה בלתי אפשרי. מהר מאוד עשינו איזושהי אימפלמנטציה של אנימייט ויוניטי, כן. אמרת שיש לכם מתכנת קצה. כן, היה לכם מתכנת כן, קצה. שניים, כן. איך קרה שהתחלתם בצורה שכל כך מגושמת? תשמע, הם לא ידעו מה זה לפתח את פיפוש, אף אחד לא ידע מה הדרישות. הדרישות עלו לאט לאט, אבל אני חושב שממש מהר הבנו, כאילו זה שהתחלנו ככה מגושם, מהר מאוד אמרנו לא. זה היה אולי עניין של כמה שבועות, אולי חודש, התחלנו לעבוד ככה וראינו שאתה יודע, לוקח כדי לביים דקה, יכול לקחת שעה, וזה לא מה שאתה רוצה, זה לא סרט, לא יודע, סרט אנימציה קלאסי שאתה יכול על 4 שניות לעבוד שבוע, זה לא המטרה. המטרה פה שנצליח לפמפם תוכן כאילו. אז באמת עשינו משהו הרבה יותר מתוחכם מזה ומאוד מהר. עברנו מטונבום לאנימייט באמת, ופירקנו את הדמות לאיזשהו אטלס כזה, ושוב, גם ניר שלא יודע לעבוד ביוניטי, פשוט בנינו לו כלי. תייבא את הדמות ליוניטי לכאן, ופתאום היה לו 1000 אנימציות, אז הנה סתם, אנחנו לא נראה את כל זה, זה ה-request access. תאמינו לי שפיפוש עומד פה ועושה את כל התנועות במשחק. בסדר, כל התנועות במשחק הוא כאלה, בסדר, זה מה שהוא עושה, יש לנו פה רצועה מאוד מאוד ארוכה. הנה, כל זה תנועות שהוא יכול לעשות במשחק, ואני, אגב, שוב, ניר עושה את התנועות האלה באנימייט, ואני גורר אותם לטיימליין, מכירים את הטיימליין של יוניטי? גורר אותם לטיימליין, ובייסיקלי, כאילו, אנימציה מריץ אותה פה, זה כל האנימציות גוף של אחת הדמויות, כנראה של אורי גוטליב, סליחה, וואי, אני לא זוכר את השם של הדמות, פרדי. אז, וזה הפרצופים שהוא יכול לעשות, וזה הפה שהוא יכול לעשות, והיינו יכולים לעשות מלא מיזוגים כאלה, איזה גוף הוא עושה, איזה פרצוף הוא עושה, איזה עיניים הוא עושה, איזה פה הוא עושה, מאוד מאוד בקלות, בלי כל השטויות שהראיתי לכם קודם, כאילו, פשוט דרך הטיימליין, כלי מאוד מאוד חזק, שיוניטי אגב רק שחררו באותו זמן, זה היה כלי חדש, כאילו, זה לא היה ביוניטי עד תחילת 2021, כאילו. אז זהו, עד, סליחה, 2022, 20. כן, בדיוק, באיזשהו ג'ייסון, באיזשהו קובץ כזה, שוב, הוא לא יודע מה זה ג'ייסון, אבל אנימייט יודע להוציא ג'ייסון, בסוף מה שאתה עושה, אתה נכנס לאנימייט, אתה מתייג כל אנימציה, אתה נותן לה שם, כן, אתה נותן שם לגוף, שם לראש, שם לפרצוף, שם לעיניים, שם לפה, ואז הוא מוציא לך את זה במלא קבצים כאלה קטנים, שיושבים בתיקיות, ואני ישבתי וגררתי אותם אחד לסצנות, וזה גם לקח לא מעט זמן, כי בסוף אתה צריך שהדמות תמצמץ, הדמויות ברקע ימצמצו, יעשו את כל הדברים האלה, אבל מן הסתם זה אפשרי פתאום איזה כיף, כאילו אפשר לעשות דברים ממש גדולים, כאילו אפשר לשים את כל הרצועות סאונד במקום אחד, אפשר כאילו פשוט לבנות סצנה שלמה ולביים סרט. אז זה באמת מה שעשינו. בכמה אחוז מהאנימציות באמת השתמשתם? הכל, והרבה פעמים. כי בסוף זה באמת משחק של 10 שעות, ואפילו שיש הרבה אנימציות, אם אתם תשחקו את המשחק, אתם תראו את פיפוש 1000 פעמים עושה ככה עם הידיים. למה? כי זה תנועה, אז פעם אחת הוא עושה ככה עצבני, פעם אחת הוא עושה ככה צוחק. זה נותן לך וייב אחר, זה נורא תלוי איפה אתה נמצא. אבל השתמשנו בהכל, כאילו, ואפילו, אתה יודע, עשינו דברים יהודיים, פתאום פיפוש צריך להתחשמל, אין מה לעשות, אתה צריך להוציא את פיפוש מתחשמל, וזה תופס לך, אגב, זה תופס מקום של המשחק, וזה תופס זיכרון של יוניטי שהוא צריך להריץ, כי הוא צריך, כל מיני דברים כאלה שפתאום גילינו שאנחנו צריכים להתעסק איתם וזה, אבל זה היה הפתרון הכי טוב. וגילינו אחרי זה שעושים את זה יותר חכם מאיתנו, אבל זה היה הפתרון האינדי שלנו, לא יודע, זה מה שהצלחנו לעשות. מה? איך עשו
אתה מפצל את הדמות ליותר, אתה עושה כמה דמויות שהיא מאותה דמות, אז נגיד אותה דמות, רק שבמקום שמה שלקח לנו מלא זמן, המשחק היה לוקח לו איזה 3 דקות להיטען. וזה היה בגלל שהאטלס של פיפוש, האטלס, הריבוע הזה עם כל הזה, הוא היה כאילו ימים כאילו היית יכול לגלול אותו. אז אגב, דווקא את זה כן עשינו בסוף, פירקנו לכמה אטלסים, אבל יכלנו גם לפרק אותו לכמה דמויות, אז פיפוש אחד עושה ככה, ופיפוש בכלל אחר לגמרי, עושה משהו אחר, קיצור, אבל זה כאילו שתי דמויות אחרות שהן בעצם אותה הדמות, אתה רק צריך להחליף ביניהם, בסוף, משחק זה הכל אחיזת עיניים, כן? זה הכל, זה כמו סרט, זה הכל שקר, אתה מקפיץ את המצלמה למקום אחר, אתה פתאום, לא יודע מה, עושה איזה משהו כדי שלא יראו שהמעבר לא כל כך חלק, מלא מזה יש במשחק, מלא. זה למשל לדעתי הסצנה הכי ארוכה שביימנו, עד לשם איזה 10 דקות, 12 דקות, משהו, זה הסצנה פתיחה, סצנה כיפית. זהו, כל זה היה נורא טכני וכאילו לקח באמת כל הזמן, אבל בחצי שנה הראשונה, ממש בחצי שנה הראשונה בנינו כבר תשתית ופתחנו קמפיין מימון המונים. אני אמרתי, תשמעו חבר'ה, אנחנו צריכים להתפרנס, זה ייקח לנו קצת יותר זמן משאנחנו חושבים, בוא נראה אם הקהילה מוכנה לתמוך בנו בחזרה. אז התחלנו עם משהו שנקרא פטריון, אני לא חושב שמישהו בארץ ידע על מה אני מדבר, אני הייתי תומך בפטריון בכל מיני הימנים שאני אוהב, היום קצת יותר מוכר, אבל אז פתחנו פטריון, אמרנו לאנשים, היינו צריכים ללמד אותם מה זה, באה הקהילה ותמכה בנו, הצענו להם כל מיני דברים שאחרי זה התחרטנו שהצענו, כמו כל מיני עטים וספלים שאחרי זה היינו צריכים אשכרה להוציא, אבל, וזה מי שתמך, אני לא יודע אם מישהו פה תמך בפיפוש, אבל לקח הרבה זמן עד שהם קיבלו את הדברים שלהם, אין מה לעשות. אבל באמת ראינו שהקהילה מתחילה להיות מעורבת וזה נחמד, וחצי שנה לתוך הפרויקט אמרנו, רגע חבר'ה, בוא, אני לא זוכר מי פה לפני שנייה דיברתי על MVP, על Minimal Viable Project, הדבר הכי קטן שאתה יכול לעשות כדי שאנשים יוכלו לשחק את המשחק שלך. ואמרנו בוא נעשה את זה, בוא נעשה דמו, בוא נעשה משחק נורא קטן. וזה, היה לנו 2 רקעים, היה לנו רקע ורקע, כן? כל זה רקע אחד, פיפוש, זה בטלפון בחינם, תחפשו אחרי זה פיפוש, זה פחות מחצי שעה, בסדר? בחינם, פיפוש האודישן. הוצאנו אותו עם 2 רקעים בחצי שנה, ויש פה איזשהו טריילר, אני לא חושב שנראה אותו עכשיו, אבל כשהיה מוכן הדמו, פשוט אמרנו בואו נוציא קמפיין מימון המונים, והוצאנו אותו וקיבלנו, כאילו זה היה אחד החודשים היותר מטורפים בחיים שלי, אני אף פעם לא הרצתי קמפיין מימון המונים עד אותו רגע, אבל פשוט חודש קצת יותר גם בהכנות לזה וזה, היינו סופר על זה, אתם יכולים ללכת לקבוצה של פיפוש בפייסבוק ולגלול קצת אחורה, לראות איך כל יום הוצאנו פוסטים, להראות לזה, ועשינו שיווק ממומן, דברים שלא כל כך עשינו עד אותו רגע, וגייסנו 310,000 שקל, ואמרנו איזה כיף, כן. לקחת מישהו מהצוות שכל הזמן יצא את הפרסום? זה הייתי אני הורדתי את הכובע רגע של, לא יודע מה, של להתעסק עם המשחק, ועכשיו אני רק עם הכובע שלה. לא ישנתי בלילה, כאילו אשתי כאילו אתה הולכת לישון ואני הייתי מתכנן את הפוסט של זה הבא. זה היה מאוד תובעני ומאוד קשה ומאוד מלחיץ, וכל יום אתה קם ורוצה לראות כמה כסף עכשיו הכנסת, כמה זה, אבל זה חוויה, זה היה מעניין. והיה איזה רגע, ביקשנו אגב 150,000 שקל, ידענו שזה מעט, כשביקשתי 150, אני ידעתי שאני רוצה להביא 300, כאילו זה היה כי בחישוב זה היה הדבר הכי ריאלי, אבל אנשים אוהבים לראות את זה עובר את ה-200%, זה היה התחושה שלי, שאנשים ירצו לראות את זה כאילו מצליח, וממש הצלחנו, ואז היה לנו איזושהי הבנה כזאת, שרועי אמר לי את זה, רועי אמר לי, אנחנו אשכרה צריכים לעשות את זה עכשיו, כאילו, פאק, כאילו גייסנו את הכסף, עכשיו אי אפשר לברוח, כאילו, אין ברירה, ואני כאילו עומד שם ואומר, שיט, איך אני מפתח משחק מלא עכשיו, כאילו פיתחנו משחק של חצי שעה, דמו מגניב וזה, אבל עכשיו אנחנו צריכים לפתח משחק שהוא מלא, זה המשחק הראשון שלי. אז הלכתי ועשיתי את הדבר שאני יודע לעשות מהצבא, בסדר? פתחתי גאנט, ואמרתי, אוקיי, פה אני רוצה לשחרר את המשחק, ספטמבר, בסדר? מי שיודע מתי שחררנו את המשחק, זה היה כן, אפריל שנה אחר כך. כאילו, עוד שנה ואז אפריל. אבל זה היה נורא כאילו אופטימי כזה, ואמרנו בוא נעשה ככה ובוא נעשה ככה, ונוציא את ה-first playable פה, ואת ה-second playable פה, וכולי, והרבה מזה עבד בסדר, אבל לאט אתה מגלה שיש יותר מורכבויות משאתה מצפה. אני ככה, באמת כאילו, יש פה אולי טיפה איזה בלגן, אבל אני מדלג קצת, אבל באמת במשחק המלא, בסוף ישבנו, אני חושב שאני ישבתי איזה שנה, בבית שלי, בקורונה, חלק מזה היה בדנמרק בכלל, ישבתי שם וביימתי כאילו שעות של משחק, יש פה איזה 4 שעות של סצנות מבוימות, זה 4 שעות של ממש סצנה מבוימת, כאילו אנימציה, יש פה קצת נתונים, זה נחמד, זה לא הכי מעניין,
עבדנו על ממש לבנות את המשחק המלא, אז כמו שהראיתי לכם קודם את העולם, אז זה העולם בסוף, בסדר? הנה המעל סטטיסטים שדיברנו עליו, והנה הסט צילומים, בתוך הסט צילומים יש עוד כמה רקעים שנחבאים שם, הנה יש חוף ים, ים המלח כנראה, למרות שהוא כזה נהרי כזה, אתה רואה, זה לא בדיוק בישראל, אבל זה סודו ישראל כזה. החווה של החקלאי מלח, פה זה אדיר חמורים, איפה שפיפוש קיבל את המיטה שלו לישון, יש פה איזה שהם שדות וזה, אז היה פה, זה גם כן, היה משהו שלקח המון זמן. איך אנחנו, שוב, אני לא נכנס לזה עכשיו, סתם מפאת, יש לנו באמת לא את הזמן הכי ארוך להרצאה הזאת, אבל איך אנחנו ניגשים לשחק את המשחק הזה? מה אנחנו רוצים שהשחקן יעשה? אנחנו רוצים שהוא יסתובב חופשי? אנחנו רוצים לכוון אותו, שהוא ילך בצורה מעגלית ויחקור את העולם? מה אנחנו רוצים שהוא יעשה? זה משהו שלקח לנו המון חודשים להבין. בסוף בנינו איזשהו מערך כזה של איך העולם עובד כזה, די איזה פתרון חמודי כזה, בסדר, אני לא אכנס לזה יותר מדי, אבל אתם עושים את כל השיחות האלה, עכשיו בעולם נפתחות השיחות האלה, סיימתם את השיחות האלה, נפתחות השיחות האלה, אבל אתה בעיקרון יכול להסתובב חופשי במשחק, ואז אנשים לא כל כך ידעו איך להתמצא, אז נוצפנו את הוואטסאפים, אני תכף אגיע גם לוואטסאפים. העולם לא כולו היה כל כך עשיר, היה חלקו ממש מדברי, אז ממש הבנו שוב, עשינו חושבים, מה עושים עכשיו? עכשיו סיימנו את הסצנות, אני כבר קופץ איזה שנה ומשהו קדימה, סיימנו את הסצנות, סיימנו את זה, נורא כיף להסתובב בעולם, ויש את השיחות, אבל לא כזה מעניין, בייסיקלי מדבר, אז הבנו שאנחנו פשוט צריכים להעמיס בתוכן את המשחק, אז הנה איך העמסנו אותו, אוקיי? מלא סטטיסטים, סטטיסטים זה, אתם יודעים, פשוט דמויות משנה שלא עושות כלום, חוץ מלהגיד לך איזה חצי משפט. הבאנו, הנה, זה כל הדמויות במשחק, סתם של הכיף, שאפשר לדבר איתם ולתקשר איתם, גם החמורים. יש חבר'ה שתמכו בפטריון בסכום מופקע ולא הגיוני, ובאו לדובב במשחק כמה משפטים, זה נחמד, הם באו איזה 30 איש, זה היה לא קל לעשות את השלושה ימי הקלטות האלה עם 30 איש. כתבנו להם גם תוכן, בסדר? הבנו שתוכן מאוד זול להוסיף למשחק, זה פשוט טקסט, כאילו איזה קל זה להוסיף טקסט, זה לא עולה כלום, כאילו זה לוקח כלום זמן, אז פשוט הם ישבו וכתבו טקסט, שמנו אותם על איזה נייר מקובצ'אץ' ואתה יכול למצוא מלא קומיקסים בעולם, וספרים, וניירות, וכל מיני דברים זרוקים כאלה, זה נחמד. פשוט תוכן ועוד תוכן, ואתם יכולים לראות כל דבר שאפשר ללחוץ עליו, יש עליו איזשהו בוקסה ירוקה כזאת. שני הכותבים זה רנארד ורועי, שהם היוצרים המקוריים של המשחק, הם, כל ההומור שלהם, כל הכתיבה היא שלהם, זה מאוד מורגש לאורך המשחק, זה ממש ממש המשחק שלהם, בהיבט הקריאטיבי. אבל זה גם משהו שהם רצו לעשות, הם רצו להיות במשחק הזה רק הקריאטיב מיינד, כאילו הם רצו לשבת, לכתוב, שמישהו אחר יעשה. למרות שהם היו מאוד מעורבים, ורנארד עזר בעריכת סצנות, ועשה את המצמוצים, והיה נורא להם חשוב איך הדמויות גם נראות, אבל הכתיבה היא 100%. זהו, סתם זה כזה, איך נראה רקע ואיך פתאום הוא בנוי מכל מיני דברים. הטלפון הזה, אמרנו, עוד תוכן, איפה נדחוף עוד תוכן? דחפנו אותו בתוך הטלפון הזה, אפשר לבוא לדבר פה עם אנשים, ופתאום אתה מרים את הטלפון ומדבר עם מישהו, וזה תוכן, זה עוד דקות של משחק שאתה יכול לשחק, זה נחמד. קצלה ונחצ'ה, כאילו זה גם כן, שוב, אני לא אכנס לזה יותר מדי, אבל יש איזה שהם, בכל המשחקים היית מוצא, כן, בדיחות, היית מוצא בדיחות קרש, הכי לא מצחיקות בעולם, כאילו, אי אפשר לקרוא לזה בדיחות, אבל הם יושבים ומספרים בדיחות, ויש קהל שצוחק, וזהו, זה היה בכל המשחקים, וגם במשחק הזה, והפעם תום ואור באו לעשות אותם, שזה היה נורא נורא כיף, הם עשו עבודה ממש ממש כיפית, מי שלא מכיר אותם, שוגר זזה, הוציאו אלבום פאנק ממש טוב, השנה, אני עף עליו, אני הולך לראות אותם עוד איזה חודש לייב, מי שלא מזהה את הרקע הזה וואי, כבר שכחתי איך קוראים לסדרה הזאת, סליחה, תודה, צער גידול בנות, זהו, פשוט היה לנו רקע אחד בקרובים גם, והם גם ישבו במסעדה הגדולה, שזו סדרה ישראלית ישנה כזאת. זהו, הוספנו עוד כל מיני פרטי אספנות כאלה, קלפים אפגנים, תמיד היה קלפים אפגנים בפיפוש, מה? זה גם פתיחה חוזרת, בדיוק, רק שכל משחק היה קלפים אפגנים קצת שונים, אז במשחק הזה ממש רואים את ההתפתחות של רועי, והרועי הוא אחד הכותבים של המשחק, הוא בשנים האחרונות, הוא בכלל עושה תקינה למפעלים. יש לו עסק שעושה תקינה למפעלים, אז הרעיון שלו היה לקחת מלא מסמכים משעממים שיש לו, ולסרטט עליהם. יש פה כל מיני מסמכי ארנונה ומסמכי מיסים וכל מיני, יש מסמך פיטורים איפשהו, לדעתי זה אחד מאלה, שפיטרו אותו והוא צייר על זה סמיילי, אני לא בטוח איזה, זה אחד מהם. אז גם את הקלפים האלה, אגב, מכרנו לפטריונים או לתומכים ועשינו מזה קצת כסף. זהו, הבנו שאנחנו צריכים להכווין את השחקן, זה כבר ממש לקראת סוף ההפקה של המשחק, לפני שאני חוזר חזרה אחורה, אז אמרנו איך אנחנו
מכווינים את השחקן, איך הוא יודע לאן ללכת, אוקיי? בסוף, שוב, כמו שאמרתי לכם, היה עולם גדול, ואתה צריך להבין, כאילו, השחקן צריך להבין לאן הוא צריך ללכת, בגלל שלא סגרנו לו שום חלק בעולם, רצינו להשאיר את זה עולם פתוח, זה סנדבוקסי כזה. אז בסוף מצאנו איזושהי שיטה שבה אנחנו פתחנו 2 אפליקציות בטלפון של פיפוש, נתנו לפיפוש טלפון, אתה יכול להרים אותו, יש לך אפליקציה אחת של וואטסאפ, אז בוואטסאפ פתאום אם אחת הדמויות אומרת, וואי, איזה בלגן הולך במעל סטטיסטים, אז אתה יודע שאתה צריך ללכת למעל סטטיסטים אולי, וכאילו הטוויטר של פיפוש היה תמיד איזשהו, לפעמים היית עושה סצנה, כשעשינו פלייטסטינג, ראינו את זה שאנשים לא לגמרי הבינו מה יצאתי עכשיו, כאילו, הייתה פה סצנה, הרבה נאנסנס, אבל מה האסנס? אז פיפוש היה מפרסם בטוויטר שלו איזה משהו, התקדמתי בחיים, כאילו, זה וזה מה שקרה, כאילו, השטג משהו, בסדר? אז כאילו, זה היה כזה איזו שיטה די מתוחכמת כזאת, אשכרה להסביר מה קורה במשחק. וגם היה לנו את, פאק, אני לא זוכר איך קוראים לו, סליחה, עברו איזה 2 ומשהו, אבל הדמות הזאת היא שבתחילת כל יום היא נותנת איזשהו סיקור, הוא כמו גיא פינס כזה. היא נותנת איזשהו סיקור על מה הולך על הסט צילומים, ואיזה בלגן, ואיזה, יש טראומות כאלה, ואנשים מתים, ועל הדרך כל מיני דברים קורים, וקיצור. פתחנו גם איזה טוטוריאל, לא רצינו טוטוריאל, אין טוטוריאל בפיפוש, אבל אנשים הסתבכו, אנשים היום כבר לא זוכרים לשחק פוינט אנד קליק בסיסי, אז הזכרנו להם, אז עשינו איזושהי דמות כזאת, שזה, אם אתם רואים, זה המתכנת שלנו, גל פסטרנק, הוא נראה בדיוק כמו המתכנת שהוא כזה, צביקי, אני המתכנת, הוא אומר לכם מה לעשות בתחילת המשחק ועל מה ללחוץ. הוצאנו משחקונים, שוב אמרתי לכם תוכן, אז עשינו קצת משחקונים, איזשהו endless runner כזה, שנקרא זיגי הקרטיסט, זה גם חוזר, שאתה רץ כזה ונלחם בנינג'ות, עשינו איזה וואקמול עלילתי כזה, שנקרא שפרם 2000, שפרם 2000 זה במשחקים הקודמים, הפעם קראנו לזה שפרם 2030, וואקמול, אתה בא, האנשים האלה קופצים, ואתה צריך להרביץ לאדומים ולא לכחולים. אבל זה גם, זה עלילתי, הצלחנו לעשות את זה נורא מצחיק. אני עשיתי את הקולות של כל הדמויות האלה. עשינו איזושהי מראה כזאת, סליחה שאתה יכול להלביש את פיפוש קצת, שושלות לוחמות, זה משחק קלפים שאני הצבתי, שהיה נורא כיף לעשות עם הקלפים האפגנים שאתה אוסף, אז שיהיה להם גם איזשהו שימוש, משחק נורא בייסיק, אבל כיף. זהו, פה מגיע כבר השלב שאוקיי, יש לנו את כל המשחק, ואנחנו עובדים, ואני חייב להגיד לכם, אנחנו מותשים בשלב הזה, זה שלב שאנחנו כבר עם הלשון בחוץ, אף אחד כבר לא עושה כסף, ה-300,000 שגייסנו נגמרו כבר לפני איזה חצי שנה, מתי משחררים את המשחק? עכשיו יש חבר'ה, דיברתי עם מישהו קודם לפני זה, אבל יש חבר'ה שרוצים למשוך, כי אין מה לעשות, האחים, רנארד ורועי נגיד, הם יכולים לנצח לשפר ולהוסיף עוד בדיחה ולהוסיף עוד עלילה, והארטיסטים רוצים עוד קצת לתקן וזה, ואני והמתכנתים קצת יותר במיינדסט של לא, אנחנו חייבים לשחרר את המשחק הזה. אז באיזשהו שלב אמרנו, שוב, ספטמבר, אחרי זה אמרנו ספטמבר שאחרי, אחרי זה אמרנו די, 1 באפריל יוצא ויהי מה ימות העולם, 1 באפריל, אנחנו צריכים להתכנס לזה, קראנו לזה מבצע 1 באפריל, סובבנו את כולם סביב זה, אמרנו להם, תקשיבו, חותכים, כל מה שלא היה מיותר, היו עוד משחקונים שהיו אמורים להיכנס, חתכנו, היה עוד סצנות שהיו אמורות להיכנס, חתכנו, כל מיני דברים נחתכו, נתתי להם, אני עשיתי להם איזושהי טבלה עם סיבות לשחרר ב-1 באפריל, התחננתי, תקשיבו חבר'ה, אנחנו חייבים לשחרר ב-1 באפריל, אנחנו מתים פה, יש לנו מומנטום צוותי, זה פסח, איזה כיף לשחרר בחגים, לא יודע, כל מיני שטויות כאלה, כאילו באמת, כדי שירצו לשחרר. ומן הסתם, איזה דברים חסרים לנו עד אז, והתכנסנו לזה, בסדר? התכנסנו, הצלחנו לעשות את זה, השקנו ב-31 באפריל, כתב, כן. האמינו לכם שהמשחק יצא ב-1 באפריל? הנה, עשינו מחר המשחק יוצא, סבבה? עשינו מחר המשחק יוצא, קריצה, אחרי שאף פעם לא אמרנו כאילו שהמשחק הולך לצאת ב-1 באפריל או שום דבר כזה, קיבלנו, אתם רואים את כל הצחוקים האלה, זה היה הכל כועס. הכל פה היה כועס, חשבו שאנחנו עושים להם 1 באפריל וזה, 12 בלילה 00, הוצאנו את המשחק, כאילו פיפוש שעכשיו בסטים, ב-1 באפריל, כאילו עוד רציתי לסחוב את זה קצת, אמרתי אם אני סוחב את זה על 12 בצהריים, אני לא אחיה, כאילו אני לא אצליח, וכבר המשחק היה מוכן והוא היה בסטים והכל, הוצאנו אותו וזה. וזהו, והתחלנו לקבל ביקורות, וזה היה נחמד, וכולם נהנו מהמשחק, וזה היה כיף, היה 116 ביקורות חיוביות, לא יודע, באותה תקופה ששיחקנו, והיה גם ביקורות קצת שליליות, היה איזה 3-4 כאלה, אבל אתם יודעים משהו, הביקורות השליליות היו הכי involved, הם היו הכי כזה, ושיחקתי, זה לא היה כזה משחק שזה,
לא זוכר בדיוק מה הוא כתב. התחלה נפלאה למשחק פיפוש, ככה הרגיש לפחות. אני אתחיל כחובב מהמשחק, כאלה דברים לעשות, ואז thumbs down. בסדר, קורה, למדנו מזה. תודה שבאתם לטד-טוק שלי. אז בערך, בסדר? זה כאילו הפוסט מורטם של פיפוש פחות או יותר, אוקיי? זה כאילו... אוקיי, אני אסתכל שנייה מה השעה כדי שאני אדע איפה אני עומד בחיים. סבבה. כן? יופי, אז ממש כמה דקות אני אפטפט ככה. אז פיפוש היה, וגם המצגת הזאת, אגב, זו מצגת שעשיתי כבר כמה פעמים, ועשיתי אותה לפני איזה, לא יודע, שנתיים, ממש שחררנו את המשחק וזה, ומאז, כמו שראיתם, פיתחתי כל מיני משחקים אחרים, המשחק הזה עשה לי איזשהו אילוז'נינג שהכל אפשרי, אוקיי? למרות שהמשחק הזה היה קשה וזה, כל בוקר קמתי, והיה נורא, היה מאוד כיף. כן, לעבוד על פיפוש. קמתי, עבדתי בבית שלי על משחק שהוא כיף, תמיד שמתי את האוזניות, ערכתי סצנות, היה נורא מצחיק, כאילו, אתה שולח את זה לטסטרים, הם נהנים, הם מחזירים לך תשובות. ואז אמרתי, יאללה, בוא נבנה את המשחק הבא. כאילו, המשחק הבא ייקח לנו פחות זמן, אנחנו כבר יודעים מה עושים, אני אאסוף איזה צוות של גם של חבר'ה מוכשרים ונעוף איתו, והתחלנו לעבוד על איזשהו משחק שהוא שלי, קראו לו Space Sub, וזה משחק שאתה בונה, מפעל של סנדוויצ'ים בחלל. זה היה הקונספט שלי, כי אני מאוד אוהב סנדוויצ'ים, וצחיק אותי לעשות את זה. וזה הלך לנו טוב, אבל שוב, נתקלנו בהרבה בעיות שלא נתקלנו בהם לפני זה, ופתאום לא היה לנו קהל שבוי של פטריונים ואנשים שרוצים לתמוך במשחק, ופתאום אתה מתחיל לדבר עם פאבלישרים. למישהו יצא כבר לדבר עם פאבלישרים בחייו? עוד לא, אני מאחל לכם, זה טוב, זה כיף לדבר עם פאבלישרים, כי הם נותנים לכם את המציאות בפרצוף, אומרים להם, תראו את המשחקים האחרים שמתחרים בכם. אגב, שמעתם פעם על משחק מפעל על סנדוויצ'ים? לא, נכון? אבל באותו זמן שאנחנו התחלנו לעבוד על המשחק ושלחנו אותו לפאבלישרים, אומרים לנו, תראו את המשחקים האלה על מפעל על סנדוויצ'ים שמתחילים לרוץ עכשיו. ואני כזה, מה קרה בקורונה שאנשים התחילו לעבוד על משחקי מפעל על סנדוויצ'ים? היו איזה 3-4 כאילו, ממש הרבה. אוטו שף וכל מיני כאלה דברים מוזרים. ואז שוב הלכתי לעבוד על פנטומביס וקרה לי דבר דומה, עבדנו מול פאבלישרים והפאבלישרים נתנו לנו קצת ריג'קטים. בעולם המשחקים יש, לא כל כך הולכים ל-VCs, כשאתה רוצה השקעה, אתה לא כל כך הולך למשקיע פרטי, אתה הולך לאנשים שיודעים להשקיע במשחקים. מי זה אנשים שיודעים להשקיע במשחקים? בעיקר, פאבלישרים. פאבלישר זה מפיץ, זה בן אדם שבדרך כלל יודע לעשות רק נגיד, הוא יודע לסגור לך את הצד של ההפצה, הוא יודע לשחרר את המשחק לסטים, לפרסם אותו, לעשות לך טריילר, אסטים, כל מיני דברים כאלה, אבל הרבה פעמים בגלל שהם רוצים לעשות כסף, הם הולכים ומוצאים צוותים מוכשרים שיודעים לפתח משחק ולהביא אותו לסיום, שזה משהו משמעותי, זה המשפט הכי משמעותי. הם לא מחפשים את המשחק המושלם, הם מחפשים צוות שיודע לסיים משחק, אוקיי? הפחיד אותי רגע, סליחה. והם ישקיעו בו גם כסף, זאת אומרת, הם משקיעים הרבה כסף, $1,000,000, $2 מיליון, אתה יכול לבוא ולצפות כסטודיו אינדי, לבקש סכום מכובד, תודה, איזה נחמד, בירות חמות. לבקש סכומים מכובדים של כסף, כי בסוף הם לוקחים על עצמם את רוב הסיכון, ואתה רק מחויב אליהם, כאילו, מה זה רק? אתה בסוף מחויב אליהם, כשאתה עובד עם פאבלישרים, אני יכול גם על זה לדבר המון זמן, כן? אבל יש כל מיני דברים, אתה פתאום עובד עם מיילסטונים, משהו שאתה לא עובד כשאתה אינדי, אתה צריך כל מיילסטון, לשחרר להם בילד שעובד עם עוד שלב, ועוד שלב, ועוד, אתה צריך להתחייב, עכשיו אני אבנה עוד 5 אויבים, ועוד 3 נשקים, ועוד זה, וכל חודשיים אתה צריך לשחרר להם. אבל זה אחלה, כי בסוף הם גם משלמים לך, מה שעד עכשיו לא היה. שזה נחמד, וגם יעזרו לך לשחרר את המשחק, ואולי לעשות מזה כסף בסוף, כי אנשים חושבים, אני אעבוד על המשחק, אני אסיים אותו, ואז אני אהיה מיליונר. לא, יש עוד מלא שלבים בדרך, אוקיי, יש עוד מלא שלבים. אז מה שאני מנסה להגיד פה זה ככה, יש פה הרבה חבר'ה שמתעניינים עכשיו בתעשיית המשחקים, אוקיי? זה עולם שמעניין אתכם, אתם רוצים להתחיל לפתח אולי את המשחק האינדי שלכם, אולי אתם רוצים להשתלב בתעשייה היותר גדולה. אז קודם כל, להשתלב בתעשייה הגדולה זה אחלה, זה משהו שאני עושה עכשיו, אני עובד באיזשהו סטארט-אפ שזה מה שהוא עושה, יש תעשייה ענקית שם בחוץ, לא רק בארץ. אוקיי, היום אחרי הקורונה יש סטנדרטים חדשים, אנשים עובדים רמוט, אוקיי, לא משנה אם אתם תכנתים, אם אתם ארטיסטים, יש המון הזדמנויות
רמוט, לעבוד עם סטודיו גדולים, אני חושב ששם אתם תלמדו הרבה. זה חסר לי, אני אומר לכם עכשיו, זה חסר לי, וזה כנראה יהיה הצעד הבא שלי, ללכת ולעבוד באיזשהו סטודיו, של חבר'ה עם ניסיון, של זה, שכאילו, שעברו את התהליכים המאוד מאוד גדולים האלה, הקצת קורפורט האלה, שם יש איזשהו דירקטור כמוני, אבל יותר קשוח, שאומר, לא, זה לא מעניין. לא, אנחנו לא משקיעים בעוד שלבים למשחק, אנחנו משקיעים בשיווק, ב-user acquisition, כי user acquisition פתאום מביאים למשחק. אז זה דבר אחד, לכו למצאו איזושהי הזדמנות כיפית בתעשייה, זה דבר ראשון, אוקיי? אבל אם אתם בכל זאת מנסים את ההזדמנות האינדית, תדעו על איזה פרויקט אתם עובדים, תדעו כמה זמן אתם משקיעים, אל תשקיעו, כמו שאנחנו השקענו, 2.5 שנים, על פרויקט שבסוף בדיוק החזיר את עצמו, בסדר? כזה, אחרי זה מן הסתם שחררנו, נגמר לנו הכסף איזה חצי שעה לפני, אבל אז שחררנו את המשחק, מכרנו כמה אלפי עותקים, האלפי עותקים האלה החזירו את החצי שנה בערך שעבדנו על המשחק, פחות או יותר, יצאנו squared even והרגשנו טוב. מה? כן, הם החזירו את לא חשוב, כאילו את החצי שנה שכל הצוות עבד, וזה, כן, זה לא... כן, אבל אחרי בוא נגיד ה-300,000 של הקמפיין מימון המונים, ממש חיסו לנו, הם היו אמורים חסות רק שנה אחת. איכשהו הצלחנו לסחוב אותם גם כמעט שנתיים, ואז באמת כבר התחיל להיגמר לנו הכסף. אז אני הייתי פול טיים, סליחה, מי ששומע את זה בהקלטה כאילו, אני כל היום כאן. שלום גל, גל עבדה איתי על המשחק סנדוויצ'ים. שלום. בול בזמן, אני בדיוק מסיים. מה אמרתי? וואי, שיחה את דעתי ממש. תודה. אז אני היחידי שהייתי פול טיים ג'וב, וכל השאר היו כזה, עשו את שלהם, ממש, אי אפשר אפילו לקרוא איזה חצי משרה, ממש עשו את התפקיד שלהם, בזמן שלהם, בימים בשבוע שאני ניהלתי, אני קיבלתי איזושהי הקצאה של זמנים שיש להם לשבוע, אמרתי, אוקיי, אז השבוע אתם צריכים לסיים את זה, את זה ואת זה. אז אני היחידי שהייתי פול טיים ג'וב, בייסיקלי, בדבר הזה. אבל פיפו שזו הזדמנות זה דבר שהוא נדיר בה, אוקיי, הוא לא קורה המון. אגב, פיפו שהוא הדבר היחידי שבאמת אפשר לקרוא לו passion project, הוא איזשהו דבר כזה שכאילו אנחנו יודעים שהוא לא משתלם, אבל אנחנו עושים אותו בגלל שיש לו איזשהו ערך ו-whatever, בסדר? כל הדברים האלה שאמרנו לעצמנו באותה תקופה. אבל היום אני אומר, אני רואה אנשים, יש חבר'ה אינדים שעושים את זה חכם בארץ, בסדר? שמבינים על איזה פרויקט נכון לעבוד, מתי לחתוך את הפרויקט, מתי לחתוך פיצ'רים, מתי, לא יודע, להוציא איזשהו משהו ממש קטן, כדי שאנשים אשכרה ישחקו, ותבין האם מה שאתה עושה הוא כיפי, הוא שווה את זה, הוא, לא יודע מה, שווה את הזמן שלך, בסדר? כי בסוף אם אתה הולך באמת להשקיע עוד שנתיים, כנראה שכבר אחרי חצי שנה אתה תדע אם זה שווה את זה. אל תשקיע שנתיים, ואגב, יש חבר'ה, אני לא יודע אם יש חבר'ה פה, אבל יש חבר'ה שאני נפגש איתם במפגשים שלי והם מספרים לי, כן, אני עובד על משחק כזה, באמת, שנה, שנתיים, משהו כזה, ואף אחד לא שיחק בו אף פעם, כאילו, אני עושה אותו איזה... סביר להניח שברגע שאתה תוציא אותו, מישהו יגיד לך, זה כמו ההוא רק פחות טוב, זה כמו זה רק זה, כאילו, חבל על הזמן שלכם, אתם אנשים, כולם פה, אני בטוח, אנשים מוכשרים שיש להם יכולות גדולות, אל תלכו למסע הזה שבו אתם נעלמים לשנתיים, ואף אחד לא שומע מכם, תעשו את זה חכם, תלמדו מאנשים, זה יש, הריסורסים ביוטיוב, אוקיי, אנשים הולכים ליוטיוב ואומרים לכם, הנה איך לפתח את המשחק הראשון שלכם, אוקיי, כל הסרטונים, הנה איך לפתח את המשחק הראשון שלכם, איפה הסרטונים? אגב, אני עובד על כזאת סדרה עכשיו, סבבה, של סרטונים, אבל איפה הסרטונים של הנה מה לעשות 3 חודשים לתוך המשחק, אוקיי? הנה איך לדעת שהמשחק שלכם שווה לעבוד עליו, הנה איך לפרסם את המשחק שלכם כשאתם מסיימים אותו, אוקיי? כן. אמרת שהיה לכם איזושהי קבוצת ביקורת כן, טסטרים. שאתם צריכים להוסיף טוטוריאלים, כי אנשים לא מבינים נכון. משהו כזה. כן. איך זה יתנהל, איך הבאנו, התחלנו עם פטריונים, חבר'ה שתמכו במשחק, אז אמרנו, זה חבר'ה שהם נורא אוהבים את המשחק, נתנו לזה, לא יודע מה, 50-60 אנשים שם לשחק במשחק, ראינו שהם נורא קהל שבוי כזה, והם נורא נהנים ולא נותנים לנו מספיק באגים, אז בא אח שלי שהלחין את המשחק, אמרתי לו, תקשיב, אתה מוצא לנו את כל הבאגים, הוא ישב בוקר עד ערב, שיחק את המשחק כאילו, טחן לנו את הבאגים, כל יום, אני לא מגזים, עשרות באגים ביום, כאילו שצפים, ואני נהנה מזה, אני מתקן אותם, אז הם מתקנים, זה מה שחיפשנו. אחרי זה התחלנו להגדיל את המעגל הזה, מצאנו עוד איזה, לא יודע מה, 5-6 חבר'ה כאלה טסטרים שהם dedicated ל-QA, ואחרי זה כל פעם הוספנו עוד איזה מישהו שאף פעם לא ראה את המשחק. אמרנו, איך המשחק הזה יעבור אצל ילדים? הבאנו איזה 2 בני 15, אמרנו להם, צחקו את המשחק הזה, תגידו לנו אם כיף או לא. כאילו כאלה, ניסינו להבין מה הולך עם המשחק שלנו. עשינו את זה מאוחר מדי, אוקיי, אני גם אומר, למדנו את זה, עשינו את זה, לא יודע, כשהמשחק היה מוכן.
אוקיי? כשהמשחק היה איזה שנתיים לתוך פיתוח, הבאנו את הילדים ואת הזה. בפועל, אם היינו מביאים אותם, אתה יודע, חצי שנה פנימה. מה? אי אפשר לשנות, בדיוק, אי אפשר לכתוב מחדש סצנות, אי אפשר לשנות דברים קריאטיביים. אפשר לעשות דברים כמו שעשינו, לשנות את הברירות, כן, את הפינישים, אבל גם לעשות מכניקות קצת, להבהיר אותם וכאלה, אבל בדיוק, בקריאטיביים כבר היינו, אגב, הרבה פעמים אתה כן עושה, נגיד, זה קטע מצחיק, אני לא חללתי את זה במצגת הזאת, דווקא זכרתי שכן, אבל היה לנו מלא, כל הדמויות היו לבנות. והיה לנו מלא דמויות של גברים, ומישהו היה צריך להציף לנו את זה, מישהו אמר לנו, חבר'ה, אין לכם מספיק נשים, אין לכם מספיק זה, ואנחנו כזה, עשינו את זה לא בכוונה ולא במודע, ואתם יודעים, בתוך הזה, ואז באנו, זה דווקא כן עשינו, החלפנו חצי מהדמויות פתאום לנשים, שינינו להם את ה... היה איזה שתי דמויות שהפכנו מגבר לאישה והבאנו מדובבת חדשה, והיה דמויות כן, ששינו להם טיפת הצבע העור, ששינו להם טיפת הלבוש, ששינו להם טיפת הזה, כדי לא יודע, זה משהו שכן הצלחנו לעשות ברמה הקריאטיבית, הרגשנו שכאילו, זה לא בכוונה, קיצור, זה לא זה. אמרנו, יש לנו דמות ערבית, איזה כיף, אנחנו סגורים בפינה הזאת, אבל לא, זה לא היה המצב, כאילו, גם רצינו בהתחלה דמות חרדית, ואגב, זה היה הכי קשה, כאילו לא... הם לא הצליחו לכתוב את הדמות החרדית, אז זה לא קרה בסוף. חבל. לא נורא, אולי בפיפוש הבא. יס. איך הצוות התגבש? אתה לקחת אותם? לא, אז אמרתי בהתחלה, אבל בעיקרון רנארד כתב את הפוסט הזה בגיימיז, ואנשים באו. אני הייתי הראשון שאמר לרנארד, אני לא רק ביצועיסט, אני גם רוצה לנהל לך את הצוות ולעשות דברים האלה. אז אני והוא הלכנו וישבנו בבתי קפה בפלורנטין עם כל מיני חבר'ה, עם תכנתים, חלק מהם יותר מתאימים, חלק פחות. הגלים, הם היו הראשונים שפגשנו, ומבחינתי כאילו כבר סגרנו איתם. אחרי זה ישבנו עם עוד מתכנתים, וזה לא הרגיש אותו הקסם, אותו האהבה ממבט ראשון. אז זה היה הם, הארטיסטים כאילו, הארטיסטים היה קצת תהליך יותר ארוך, היה לנו בהתחלה איזה ארטיסט שלא כל כך הסתדרנו איתו והחלפנו וכזה, אבל כן, התגבש כאילו ככה. בעיקרון אנשים באו והם ידעו שאין תקציב, והם ידעו שאין זה, והם סמכו עלינו, אז כאילו ככה התגבש הצוות. שוב, זה לא תהליך אידיאלי, זה לא בטוח יקרה. עם משחק אחר, עם משהו שהוא לא פיפוש, עם משהו שלא נותן לאנשים את הווייב הנוסטלגי. אני מזהיר, זה לא... אני לא רוצה שאנשים יצאו מפה ויגידו, יאללה, אני אפרסם בגיימיז, יש לי רעיון למשחק, מי בא? כאילו, אל תעבדו על עצמכם. רנארד ורועי כבר שחררו משחקים לפני זה, הם ידעו למה הם נכנסים, כאילו, סוג של, אני לא, אבל היה שם מישהו, היה שם כל היגיון. תחת מה הם פיתחו את זה פעם קודמת? היה איזה מישהו ש... הד ארצי, היה פעם הד ארצי, והד ארצי קנו מהם את הרעיון, הם היו בני 18-19 כזה, ופיתחו את זה בתוכנה שנקראת מקרומדיה, שזה כאילו, כן, לפני הפלאש כזה, הבסיס של הפלאש. לא, הכל. הם פיתחו, הם עשו את הלוגיקה, הכל. חוץ מהקולות, הם עשו הכל, וגם הקולות, הם עשו את הבימוי קולות וזה, והרבה מהקולות היו שלהם, כצל'ה ונחת שהראשונים זה... יאללה, אני אשאיר פה לעוד שאלות, כן. אני כבר אזרום לתוך רק שאלות, אני לא אבלבל יותר את המוח. כן. התעריף של האנשים, ככל שהשנים התקדמו, כן. אנשים מצאו חיכוכים, אז... לא. נגיד, אנשים אמרו, התעריף שלי עולה עכשיו. לא. זה לא שווה לי כלכלית, כי קיבלתי הצעת עבודה... זה כן. אז תוסיפו לי במחיר. לא, ידעו כל הזמן, היינו צוות מאוד שקוף, אני בן אדם מאוד כנה, אני כאילו, גל יכולה להעיד, אין יותר כנה מהבחור הזה, כאילו אין לי כוח, אני לא כזה, אני אומר, כולם ידעו כל הזמן מה כל אחד מקבל, כולם ידעו כמה כל אחד עובד, סוג של כאילו ברמה כזאת היא מאוד מאוד שקופה, כולם ידעו באיזה מצב המשחק נמצא, איפה החוסרים, אם החוסרים נמצאים בארט, ידענו את זה, אם החוסרים נמצאים פה, ידענו את זה. הם ידעו גם שאין כסף להעלות או להוריד תעריפים, כולנו עבדנו על כלום כסף, כולנו עבדנו על בייסיקלי המינימום ההכרחי כזה. אני חושב שרנארד ורועי הרבה חודשים, בגלל שיש להם את העבודות שלהם וזה, והם עבדו רק על הקריאיטיב, הם אפילו לא משכו כסף. לדעתי כל הפרויקט הם לא משכו שקל. כאילו זה היה כזה פרויקט. זה פרויקט שהוא בלתי אפשרי, בסדר? זה פרויקט שהוא, שוב, כמו שאמרתי קודם, הוא illusioning, הוא כאילו גורם לך לחשוב שזה אפשרי, אבל זה לא אפשרי. בסדר? זה לא, בעולם האמיתי, כשמישהו עובד על משחק אמיתי שנועד להיות רווחי, צריך לדעת שלם לו. וזה למשל, אגב, בסטודיו אחר כך שעבדתי ביגור, וגם שם הגל עבדה איתי, אז שם אתה מצפה אתה יודע, שאם המשחק שלך מתקדם, ואם פתאום אתה מביא גיוס מפאבלישר, ואם פתאום אתה רוצה שיעלו לך את השכר, אם אתה עובד הרבה זמן. אז שם יש עניינים, בעולם האמיתי יש כבר עניינים באמת של הדבר הזה, כמו שאתה מתאר, קיצור. ואתה צריך לדעת כמה אתה שווה. זה אגב הרצאה אחרת שאני עושה, know your worth, אבל בהזדמנות. כן. למה
אז עשיתם את זה, זה מיועד רק לישראלים. כן. נכון? וזה כאילו גם הייתה לנו מחשבה ארוכה על לוקליזציה, אבל לא עשינו בסוף. כן, אולי כן. כאילו משהו באנגלית, כי כן. בטוח זה עלה לך, אז למה החלטתם נגד, כאילו נטו בשביל יכניס, זה לא יכניס פחות. כל הפואנטה של להתחיל את המשחק הזה היה בגלל שזה אירוע, שוב, זה לא, כל האירוע הזה לא היה אירוע כלכלי. לא היה. למרות שאמרתי בהתחלה זה עסק ורצינו, בסוף הנה, לא היינו מתחילים, לא היינו רצים על הפרויקט, אם לא היינו מגייסים את הכסף במימון המונים. לא היינו רצים על זה. אבל מה שבאנו לעשות, וזה גם כן אגב מאוד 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 נדיר במשחקים, מה שרצינו לעשות זה פיפוש. ידענו מה אנחנו רוצים לעשות מההתחלה. אנשים היום נכנסים למשחק, אומרים, אני אעשה אולי איזה פלטפורמר, אולי יהיה בו קצת מכות, אולי יהיה בו קצת זה, נראה מה נעשה, תוך כדי שאתה מפתח. אנחנו כשהתחלנו את המשחק, ידענו מה המשחק יהיה. ידענו. משחק בעברית, לישראלי, מצחיק, כאילו זה פשוט, זה כמו, לא יודע מה, איך להסביר לך את זה, אבל זה כמו, זה קלט, זה להמשיך, זה כמו לעשות ספרות זולה 2 ולא יודע מה, לא להביא ג'ון טרבולטה, לא יודע מה, הוא חי עדיין? נראה לי שכן, נכון? כאילו זה לא כל כך, כן, זה כאילו, לא עשינו את זה מסיבה כלכלית, עשינו את זה כדי לעשות את פיפוש. בסדר? זהו, זה הייתה כל הסיבה פה, וזה גם משהו שאמרתי באחת השקופיות הראשונות, באנו לעשות את פיפוש, היה לנו חזון, רצינו להישאר איתו, היינו עקשנים על זה. לא התכוונתי לך, כאילו, לא הוסיף, כאילו אפשר... אז אני אתן לך דוגמה, היה לנו מחשבות על לוקליזציה, והיה לנו גם תשתית ללוקליזציה, ויכלנו תיאורטית, הפיפוש הראשון, הפיפוש המקורי, יצא גם באנגלית וגם ברוסית. אוקיי, אבל הוא לא מצחיק, כי הבדיחות הן ישראליות. אוקיי, הבדיחות הן, פתאום יש לך בדיחה על, לא יודע מה, על איזה להקה ישראלית, או על איזה שחקן ישראלי מהעבר, אתה מבין, איזה רפרנס לזה, עכשיו אתה צריך לכתוב מחדש את כל המשחק, לשנות את איך שהדמויות נראות, פתאום יש לך דמות שנראית כמו איזה שחקן ישראלי, אתה מבין? זה לא מצחיק פשוט אחרי זה, וזה הרבה מאמץ, אגב, זה לא מעט מאמץ, לעשות לוקליזציה, זה המון מאמץ, זה גם משהו שפאבלישרים הרבה פעמים עושים, אגב, כאילו זה עוד שירות כזה שמפיצים נותנים הרבה פעמים, הם עושים את הלוקליזציה ואת הפורטינג לקונסולות וכאלה. רצינו להוציא את המשחק הזה לנייד, היה לנו רעיון הרבה זמן, למה לא למובייל? כולם שואלים אותנו, למה לא? בסוף זה point and click, אתה לוחץ, you point and you click. אגב, גם first person shooter זה point and click. you point and you click, ואתה פוגע לו בראש. אבל כאילו, זה לא עבד, זה לקח לנו מלא, כאילו, אתה יודע, זה משחק כבד, מלא שעות של אנימציה, זה היה אפשרי, אבל אמרנו, זה לא שווה את המאמץ, כמה אנשים ישחקו בזה במובייל. וגם אנשים לא יקנו אותו במחיר מלא במובייל. כאילו, בסוף רצינו למכור את המשחק הזה במחיר מלא. ואנשים במובייל לא מכירים את זה, הם רוצים משחק חינם שאתה יודע, שאתה קונה תוספים, זה לא יתחבר שם. לא נכנסנו לזה בכלל, אז לא... אז קיצור, אז אמרנו, יאללה, נשחרר וזה. וגם, כמו שאמרתי, אגב, עוד משהו, היינו עם הלשון בחוץ, רצינו להמשיך הלאה. היינו עייפים. באמת, היינו עייפים. עוד דברים, עוד שאלות. יש המשך למצגת? לא. אוקיי, אז אני מחפש את השורה התחתונה של... כלומר, הכותרת הייתה איך לסיים פרויקט? כן. איזה פרויקטים לדעת לא לסיים? כן, אני יודע שזה הכותרת, זה היה איזושהי, בוא נגיד, זה משהו שאני אוהב לדבר עליו, אבל כן התבקשתי לדבר לעשות פוסט-מורטם לפיפוש, שאני נהנה לעשות, אני לא רוצה לצאת פה איזשהו מרירות כזאת, ושפיפוש זה משהו שאני לא שמח שעשיתי. אם לא הייתי עושה את פיפוש, לא הייתי פה היום, ולא הייתי רואה את כל התעשייה וזה. אבל דווקא איך שיצאתי מפיפוש, והתחלתי להיות מעורב בקהילה ולארגן את האירועים וזה, ראיתי את מה שקורה באמת בקהילה, שאנשים הרבה פעמים, הרבה אנשים חיים באשליות קטנות של איזה פרויקטים הם יכולים לעשות, איזה פרויקטים הם יכולים לסיים, אוקיי? ואני לא אוהב להגיד את זה אשליות, כי זה לא ממקום מתנשא, אבל זה באמת אשליה, זה כאילו הם רואים ביוטיוב שמישהו עובד על משחק ומצליח להוציא, זה אשליה שאני לגמרי הייתי בה, כן? הייתי בתוך האשליה הזאת של, לא משנה על מה אני אעבוד, אני צריך לסיים אותו והוא יעשה מלא כסף. זה לא ככה, כאילו צריך ממש, וסליחה שלא נכנסתי לזה, ואולי אני צריך לעשות מצגת הרבה יותר ייעודית לזה, אבל לא כל פרויקט שווה לשבת 2.5 ולסיים אותו. זה השורה התחתונה שלי בכל הסיפור הזה. אוקיי, יש פרויקטים ששווה פה מהמקום של ההתעקשות כבר הגענו עד לפה כזה וחייבים לסיים, והבאנו את תום יער, כאילו, שאכפת לה. אבל כן, קיצור, בוא נגיד ככה, אם יש לכם פרויקט, אוקיי? ואתם תוהים אם זה הפרויקט הנכון לעבוד עליו ואם לסיים אותו או לא, תבואו דברו איתי. בסדר, אני אגיד לכם מה לעשות עם הפרויקט הזה. אני אמליץ לכם, אוקיי? כי 90% מהפרויקטים יש לכם, אתם יכולים לחתוך מהם המון, ואתם יכולים כבר לשחרר, אם אתם עובדים עליהם חודשיים, אתם יכולים כבר לשחרר אותם ולתת לאנשים לשחק אותם. כאילו, זה בערך אגב, גם הרבה גיימג'מים, אנשים עושים משחק מאוד מהר, ואם הרעיון מאוד טוב תופס, אז ממשיכים לעבוד עליו. נכון, אז ממשיכים לעבוד עליו. לגמרי, וזה, אתה יודע משהו,
אולי כותרת יותר נכונה, זה תסיימו כמה שיותר פרויקטים, בסדר? מאשר לדעת איזה פרויקטים לסיים. תסיימו פרויקטים. לסיים פרויקטים צריך להיות המטרה, אוקיי? לא רק הדבר שקורה באופן טבעי אחרי שעובדים הרבה זמן על המשחק. לא, צריך לדעת לסיים פרויקטים. היופי בגיינג'מים, אתה עובד יומיים, אתה מסיים משחק. אתה משחרר אותו, אנשים יכולים לשחק בו, זה קסם, זה קסם שקשה להסביר, כאילו, אנשים שעושים הרבה גיימג'מים, אחרי זה עושים הרבה משחקים מוצלחים ומסיימים אותם. כי הם יודעים איך נראה המשחק שהוא מתחיל, הם יודעים איך הוא נראה שהוא נגמר. הרבה אנשים לא יודעים לסיים פרויקט, כן. עבדתם גם עם טסטרים שהם אונליין? כאילו, כן. אנשים שהם לא יושבים איתם? בטח, רוב, 99%. איך הגעתם אליהם? אותו דבר, זה רוב האנשים, אתה שולח להם בילד, שולח להם מפתח לסטים, משחקים כאילו, ומחזירים לך זה. ביקשנו מהם לצלם את עצמם, כאילו, תוך כדי שהם משחקים, לעשות וידאו כזה של עצמם, ואז בחלק מהם צפינו, אבל זה לוקח מלא זמן לשבת ולצפות בהם, בעיקר, סרטים באמת צוחקים ונהנים. זה היה החלק הכי משמעותי, לראות איפה מצחיק, ואם היו בדיחות שלא נחתו טוב, אז ממש, היו בדיחות שאותנו סופר הצחיקו ופשוט לא נחתו. אז אתה עורך אותם, זה דווקא פריבילגיה שאין, אבל עושים את זה גם בסרטים, בזה, אבל כן. חייבים שאנשים יבדקו את המשחק שלך כל הזמן. אגב, יש היום כל כך הרבה כלים. תעלה את המשחק שלך ל-itch.io. תעלה את המשחק שלך לפלטפורמות חינמיות כאלה שאתה מעלה ואנשים יכולים לשחק. itch.io, זה הפלטפורמה הכי גדולה למשחקים אינדים קטנים שלא עולים הרבה כסף. בסדר? תעלו את המשחקים שלכם, גם אם אין בהם כלום, גם אם הם כאילו ריקים מתוכן. קיצור, תעלו אותם שאנשים ישחקו, זה הכי חשוב. משהו? מישהו? אוקיי. כן. לאלו מכאן, ואני לא אנקוב בשמות, שעובדים על המשחק שלהם בממוצע שעתיים בשבוע, כן. ובמקביל עובדים משרה מלאה, כן. הם עובדים עליו חצי שעה והם לא מצליחים להתקדם ולהיכנס לגן, מה הייתה מצליחים לעשות? לא משנה מי זה האנשים האלה, ואם דיברתי איתם על זה כבר בטלפון או לא. סתם. תראו, לעבוד על המשחק שלכם בחלק מהזמן זה אפשרי, סבבה? זה דבר טוב, זה גם אנחנו עשינו את זה, ועשיתי את זה עם הרבה אנשים, זה אחלה, אפשר לעבוד על המשחק שלכם בחלק מהזמן. אבל שוב, המטרה צריכה להיות לשחרר אותו, לתת אותו לאנשים לשחק, זה הכי חשוב. להתחיל לקבל פידבקים, ולשים תאריך סיום מההתחלה. בסדר, אני שמתי ספטמבר ויצא אפריל אחרי זה, אבל היה תאריך סיום, וכשהוא הגיע ולא התכנסנו אליו, הצלחנו להבין מה לא התכנס. אוקיי, כשיש לך מטרה, כשאתה שם open end וכשאני אסיים, אני אסיים, ככה לא מסיימים פרויקטים. ככה לא מסיימים, להפך, הפרויקטים האלה נמשכים, וגם על זה דיברתי פה עם כמה חבר'ה קודם, שיש פה פרויקטים בארץ שנמשכים 8-9 שנים כבר, וכולם מכירים אותם ועבדו עליהם איזה 20 אנשים, בסדר? לא 20, אני אומר 20, התכוונתי להגיד 200, כי זה באמת ברמה הזאת, אנשים באים, עובדים חודש על המשחק, מבינים שזה לא מתקדם ואין תאריך סיום באופק ועוזבים, כאילו, וזה מה שקורה פה, וזה קורה פה מלא בארץ. חבל, תשימו לכם תאריך סיום, תגידו לשם אני מכוון, אגב, יש בפודקאסט שלנו, מדברים משחקים, מזכיר את השם, סתם, יש פרק שמשה, השותף שלי, הוא מדבר על סקופ במשחקים, בסדר? לפעמים אתה מדמיין, אני אעשה את ה-MMORPG הכי גדול, הכי זה, אני אעשה 20, 40, 50 שלבים. לא, תעשה 3 שלבים, תסיים שלב אחד. תסיים שלב אחד ותן לאנשים לשחק. תסיים מכניקה אחת. זה כיף? למה שתעבוד על עוד 4 מכניקות? למה שתוסיף מכניקת קרפטינג למכניקה אחת שלא עובדת? מכניקה, מה זה מכניקה? יש לך מה ללמוד את זה. סתם, מכניקה במשחק, כל דבר שאתה עושה במשחק זה מכניקה, זאת אומרת, כל דבר שהשחקן עושה זה מכניקה, זה יכול להיות, לא יודע, במיינקראפט, מכיר מיינקראפט? שמעת פעם על מיינקראפט? יופי, במיינקראפט יש לך מכניקה של להסתובב בעולם, אתה הולך. סבבה, יש לך מכניקה של לשבור אובייקטים, אתה שובר. יש לך מכניקה של קרפטינג, אתה מניח אותם בקובייה באיזשהו סדר ואתה יוצר דברים חדשים. יש לך מכניקה של מלחמה, אתה נלחם באויבים, אוקיי? יש לך מכניקה של, לא יודע, של לאכול כדי להעלות את החיים שלך בחזרה. אוקיי, כל דבר כזה זה מכניקה. אז אם אני הייתי עושה... מיינקראפט... מה? פיצ'ר, יש איזשהו הבדלים בין פיצ'ר למכניקה, כאילו, יש פה איזשהו עניין, אבל אני אוהב לדבר במכניקות, בסוף כאילו, המכניזם שהשחקן עושה כדי ליצור לעצמו הנאה. אגב, ומכל אחד מאלה, אם זה, אני לא יודע אם זה נכון ההגדרה שאני אומר עכשיו, בסדר? אבל אם זה משהו שהמשחק כולו יכל להתבסס עליו, זה מכניקה. בסדר? בעיניי. אז לדעתי במיינקראפט, הדברים שאמרתי הם ממש דברים שכל המשחק יכל להתבסס עליהם. יכל להיות, יש משחקים שהם רק אקספלוריישן, יש משחקים שהם רק קרפטינג, יש משחקים שהם רק לוחמה, בסדר? זה כאילו, זה בערך מה שאני הייתי קורא לו מכניקה, בסדר? ואז שאתה בונה את המשחק שלך, ואם אתה בונה מחר את מיינקראפט, אז האם אתה צריך לעשות בשלב הראשון גם את ההסתובבות בעולם, גם את הקרפטינג, גם את הזה, והכל כאילו, ושיעבוד בצורה הכי מושלמת, או שמספיק לך לעשות רק שלב אחד קטן שבו אתה מסתובב, אוסף משאב,
ולא יודע, רק אוסף משאב, לא יודע מה, כאילו רק, אני די בטוח שהמיינקראפט בהתחלה היה רק, הוא היה ווקסל כזה, עולם ענק כזה של ווקסלים, ואתה רק מסתובב בו, כן, בדיוק, עולם שאתה מסתובב, יש בו בלוקים, אנשים התלהבו, בסדר? ואז משם אתה אומר, אני אשבור את הבלוקים האלה, אני אעשה מהבלוקים האלה משהו, אתה מפתח את המשחק שלך. אז תתחיל תמצא את הדבר, את הקור, אוקיי, אומרים קור גיימפליי, אני לא מרצה לעיצוב משחקים, סלחו לי, אני לא אתחיל פה עכשיו, יש מספיק בארץ שעושים את זה, כן. הכסף, התקציב, מה עשיתם איתו בגדול? הבאתם לאנשים משכורות או בעיקר? אנשים משכורות, זה היה די בייסיק, הרוב זה אנשים משכורות. כל הכסף בפיתוח משחקים, משכורות לאנשים. בסוף מנוע לפיתוח משחקים, יש לנו, כאילו אלא אם כן אתם עושים אותו אין-האוס, שאני מברך, למה לא, רובם חינמים. כאילו, כן, אתה משלם משכורות, אתה עושה קומישנים, לפעמים אתה יודע, נגיד המדובבים, שילמנו להם, whatever, התשורות, הוצאנו, שילמנו עליהם קצת, אבל הרוב זה משכורות, כן. שיווק, עשינו שיווק, אבל לא המון. מי שדיברתי, שוב, סליחה, אני מדבר עם כל מיני זה, אבל שהמשחק ישתחרר, קצת זנחנו את השיווק, לא לוקח על זה אחריות, אבל אני רציתי לעשות שיווק למשחק. אז זהו, אבל שיווק זה מאוד חשוב, ואם אתם לא יודעים לעשות שיווק, אז תנו למישהו אחר. תנו למישהו אחר. מה דבר אחד שהיית עושה אחרת? הוא הכל, הייתי מתחיל מחדש. הייתי מתכנן תשמע, זה השלב, אוקיי? הייתי מתכנן את המשחק יותר טוב. הייתי מתכנן את הסקופ שלו יותר טוב. כאילו, עכשיו, מן הסתם זה קל להגיד את זה עכשיו שיש לי את הידע, אבל כשבאתי עם התכנון, ואמרתי אני אסיים בספטמבר, אם היית מסתכל על הטבלה הזאת, היא לא רלוונטית בעליל, אפשר לבנות אותה מכל המדרגות, כאילו, לא רלוונטית. אי אפשר לסיים את הדברים שכתבתי בזמנים שכתבתי. כלומר, מעריך? כן, הייתי מתכנן יותר ריאלי, וגם אגב הייתי מתכנן יותר קרוב. זה תכננתי לסוף המשחק בספטמבר, זה טעות שאני מדבר עליה ברגע זה. אוקיי, לא הייתי צריך לתכנן לאפריל, לעוד חודשיים, לעוד 3 חודשים, ולשם. סליחה, חשבתי שאתה מתכוון למעריך as in evaluating. מעריך עם א', הייתי מקצר אותו אחוז שלי. הייתי מקצר אותו, והייתי, שוב, כמו שאני אומר, הייתי מקצר אותו ומתכנן ככה. הייתי כן שם תאריך סיום שבו אני רוצה לסיים את המשחק, אבל מקצר את הטווח שאליו אני מתכנן. כל פעם מתכנן כזה חודשיים קדימה. נכון, חודשיים קדימה. זה בסדר לחשוב רחוק וגדול, וככה בונים ויז'ן, זה אחלה, אבל בסוף חייבים לדעת לעבוד מחודש לחודש, הכל משתנה, כל דבר שאתה מצפה שתצא. אגב, זה לא נכון רק במשחקים. עכשיו אני אמרתי לכם, אני פותח בר לקפה משחקים, אתה חושב שמחר השיפוצניק יסיים את העבודה שלו? לא, זה ייקח עוד 3 ימים עכשיו, ואז החשמלאי, קבעת אותו, לא, הוא צריך לדחות אותו עכשיו בעוד שבוע, כי הוא לא יכול, אין לעשות, החיים בלת"מים וזה, וצריך לדעת לתכנן כאילו, לחיות הרגע, וכן, ולהיות ריאלי עם עצמך, וואלה, יכול להיות שלא תסיים בזמן, יכול להיות שאם אתה לא תסיים בזמן, זה יהרוג אותך, אם כן, אז תחתוך משהו, כדי כן לסיים בזמן, אל תעשה את הדבר הזה, זה אומר, כן. שהייתה לכם הייתה בעיה ניהולית. שלי, כן, אני לוקח את כל האחריות, בכנות, אבל לא רק, אבל כן, אבל כאילו, כן, בוא נגיד שכן, אבל אני לא מנסה לרדת פה בגלל שזה, כן, אתה יודע משהו, בעיה ניהולית תכנונית, כן. כולנו היינו שותפים בתכנון, זה הקטע, זה לא היה רק הניהול, אני חושב שדווקא בניהול התמודדתי, לא, זה אני, נכון, כי אני המנהל, אין לעשות, אני אגיד לך מה, אני חושב שדווקא ביום ליום, כן התמודדנו ככה, וכן התנהלנו עם הפרויקט מחודש לחודש, כמו שאני preaching, אבל ברמה התכנונית לא ידענו לעבוד, ובגלל זה אמרתי שזה משהו שהייתי עושה אחרת. ברמה התכנונית חשבנו, אתה יודע, הייתי צריך כל יום להתמודד עם העובדה שהתכנון שלי לא מספיק טוב, ובגלל זה מה שיצר גם את הטאקלים בניהול, כאילו. בזמן אמת אתה הבנת שהתכנון שלך לא מספיק טוב? לא, כאילו לא. זה לאט לאט, אבל כן. אבל בכנות לא. נכון, ברור, בסדר, הייתי ילד, מה לעשות? עדיין ילד. איזה גיל זה? התחלנו ב-2018, אז כאילו, לא יודע, הייתי בן 26, נגיד. אני בעצם שואל אם הייתי יוצר אותך 5. בנקודה אקראית בזמן, שואל אותך, התכנון שלך עכשיו סבבה? הייתי אומר לי כן, סבבה? כן, סביר להניח שאחרי איזה שנה, לא, נגיד, שנה לתוך המשחק, כבר הבנתי שלא. נגיד, שנה, לא נקודה אקראית, לשנה הראשונה זה היה בעיה, אבל שם כבר התחלנו לתכנן, שם כבר עשינו את כל השיפט, הראיתי לכם את זה, עשינו שיפט פתאום באיך אנחנו חושבים על המשחק, איך אנחנו זה, כאילו, כי אנחנו אמרנו שהבימוי של הסצנות ייקח לנו כמה חודשים, ולקח לנו שנה. לקח שנה לביים את כל הסצנות במשחק.
אז אחרי שזה לקח שנה, אז שם כבר עשינו שיפט. משהו אחרון, ונשחרר פה את כולם, ואז אני פה, אני לא נוסע לחיפה, כן. על רגל אחת, מה זה בשבילך המשחק? חוויה לי... מה? כן, זה מה שאנחנו שואלים, לא, הוא שאל מה זה בשבילי המשחק, או מה זה משחק נקודה. אוקיי, אז אהבתי, וואי, אין לי מושג, כולם אומרים את אותו דבר. עכשיו אגב, אני חי משחקים, זה מה שאני עושה כל הזמן, סבבה? אז מבחינתי כאילו, משחק זה דבר שמבלים איתו, זה דבר שהוא כיף, נקודה, כאילו, אם הוא לא כיף הוא כבר לא משחק, אם הוא לא כיף הוא כבר הופך לעבודה, כל דבר, כאילו, אז זה שיש כל מיני הגדרות מילוניות זה אחלה, מבחינתי, כל דבר שהוא כיף, גם לשבת אתה יודע, עם המשפחה ולצחוק, סתם, אני כן אספר לכם את זה, למרות שאולי זה לא עניין את כולם, אבל היום סיפרתי לאיזה, הלכתי לאכול סנדוויץ', לפני עליתי לרכבת. אני מת על סנדוויצ'ים, לא בחלל. אני מת על סנדוויצ'ים בצ'יביטו, אולי את מכירה, הדרום אמריקאי. והם עושים סנדוויצ'ים מפחידים בחיפה, ממש. וואלה, תספר לי, בבקשה. הפינת אוכל ככה? אני חוכר לאכול. מילה. אז באתי לזה, ובזמן שהסנדוויץ' מוכן, זה היה איזה 2 בצהריים, אז אין שם אף אחד, אז אני עומד עם המנהלת של המקום כזה, דרום אמריקאית מבוגרת חמודה, ומספר לה כבר שאני גם פותח עסק פה בחיפה, ושאני זה, והיא אומרת לי, לא, אני אומר לה שאני פותח מקום למשחקים, והיא אומרת לי איזה כיף שאנשים, איזה כיף זה, היא אמרה, בהתחלה היא לא הבינה כל כך, ואז היא אמרה לי איזה כיף צריך להחזיר את הדבר הזה, שאנשים יושבים ביחד, שאנשים נהנים, שאנשים לא בטלפון, שאנשים נהנים. ופתאום אמרתי, רגע, זה לא רק המשחקים, זה עצם, היא כאילו בראש שלה, שהיא לא, כאילו אפילו מונופול, היא לא מכירה, בטח לא את המשחקים המורכבים שיהיו לנו, אבל מבחינתה, לשבת ביחד ולבלות זה משחק, כאילו. אז זה, לא יודע, זה תפס אותי קצת, זה כאילו מבחינתי, כל דבר שאתה, אגב, זה קורה הרבה משחקים שהם הופכים לי לעבודה. לא יודע אם מישהו מכם משחק Vampire Survivors, זה לא כיף, סבבה? זה לא כיף, זה לא משחק מבחינתי כבר, אז זהו, זה ממש עבר את השלב הזה שזה לא משחק, ואז בדרך כלל אני גם נוטש משחק, ברגע שהוא מפסיק להיות כיף, זהו, כל עוד זה כיף לי ואני נהנה ואני מרגיש טוב וחמים בפנים ונחמד לי, זה שעת משחק, אז זהו, בסדר? נייס, תודה חברים שהקשבתם לי, זה היה נחמד, תודה. Thank you.